מה מתבשל במטבחון של שרת התחבורה? כיצד הגיבה כוורת המקורבים, מלחכי הפנקה ויועצי האחיתופל למחאתם של שורדי קיבוץ בערי, שסרבו לאפשר לשרה לעשות סיבוב יחסי ציבור על חשבונם ולרקוד על דמם? משרד התחבורה הוא אחד המפרנסים העיקריים של בערי. אולי שווה לצאת למכרז חדש אם מנהל בית הדפוס מסלק את מי שמפרנסת אותו. כך הציע עופר מלכה, המנכ״ל לשעבר של רגב, באותה קבוצת מטבחון משוקצת. לדובר השרה היה רעיון יצירתי יותר, להתחיל לערוף ראשים של שורדי הטבח בבארי. והרי זאת הייתה השרה בעצמה שהסתכלה בעיניים של שורדי הטבח בבארי ואימה, אם לא תכניסו אותי עכשיו, נטפל בכם אחרונים, כך היא אמרה. את הבושה הזאת חייבים להפסיק, את המטבחון של רגב חייבים לסגור לצמיתות, והיא לא יכולה להיות שרה, וזה המינימום.